אני כאן עם העבודה של עבודת האומנות, ואני רוצה להראות לכם על עבודה גדולה, איך ניתן בקלות להדפיס אותה דרך התפריט, קובץ והדפסה. אז הנה אנחנו כאן, קובץ והדפס. היפה הוא כאן באמת השילוב של הפריוויו עם ההגדרות. אנחנו יכולים כאן לעבור ולראות כל דף, וברגע שרואים דף מסוים אפשר להגדיר לו כאן האם אנחנו רוצים לאורך או לרוחב, ומיד כמובן מקבלים את כל השינוי במערכת, בהתאם, הנה 28 עמודים. הגדרת הדף, אם אני רוצה לעבור לדף יותר קטן, A5, אותו קנה, כבר אנחנו עברנו עכשיו ל-48 עמודים, אז אולי נעשה אותו בשני צדדים. אז זה עדיין 48, אבל דו-צדדי, ואני יכול כאן אולי לאורך מחדש, ומשנים, וכל הדברים האלה מיד נראה לנו כאן בפריוויו, את כל התצוגה של כל המערכת, איך אנחנו יכולים לראות. יתרון גדול, אפשר כאן להקטין ולראות את זה יותר דפים, צורה שכזאת, אולי הגזמתי, נניח 6 עמודים בדף. יקח לו זמן קצת להתרענן, בואו נחזיר אותו להתחלת התצוגה. הנה כאן החלק הראשון, השני וכן הלאה. אז השילוב הזה של הפריוויו מצד אחד, ומצד אחד כאן לשחק עם ההגדרות, ולהגדיר את זה, זה מה שעושה את העבודה בהדפסה הרבה יותר קלה והרבה יותר כיפית מאשר בעבר.